היום אנחנו הולכים לראות איך לבצע בעצם סלקטורים שמשולבים אחד עם השני. כלומר, קומבינציות בין סלקטורים. אנחנו ראינו כבר איך לבצע סלקטור שבוחר את הבלוק עבורו לתת את העיצוב. את התגית או את ה-ID או את הקלאס עבורה לתת את העיצוב. עכשיו אנחנו הולכים לראות איך לבצע קומבינציות שונות בין הסלקטורים השונים. בואו קודם כל נפתח דף HTML חדש. אני הולך לפייל, New File, בוחר HTML Page, Open. בואו נשמור אותו. נלך לדסטופ. נקרא לו Selectors Combinations. והדבר הראשון שאנחנו נבנה, זה איזושהי לייבל. עבור יוזרניים תיבת טקסט ועוד אחת עבור סיסמה. יש לי פה את txt password. כאשר סיסמה, הטייפ שלה זה פסוורד. עכשיו אנחנו רוצים לתת עיצוב עבור תיבת הטקסט והסיסמה. לכן נוסיף קובץ CSS חיצוני. File, New File, נבחר Style Sheet, Open, וחשוב מאוד לשמור אותו באותו מקום של קובץ ה-HTML, בכדי שהוא יהיה תקף לגבי ה-HTML הזה. נקרא לו My Styles. נשמור אותו בדסטופ, ביחד עם קובץ ה-HTML. ונגדיר לינק לקובץ. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה לתת איזשהו עיצוב לשתי תיבות הטקסט שהן מופיעות. העיצוב שאני רוצה לתת להם זה רוחב וצבע רקע. אז בואו נסתכל איך אנחנו נתנו עיצוב לגבי תיבת טקסט. אם היינו נותנים עיצוב על ידי input, כל תגיות ה-input היו מקבלות את העיצוב הזה. זה אומר לחצנים, זה אומר submit, זה אומר לחצני reset, זה אומר תיבות טקסט, סיסמה וכולי. לכן מה שהשתמשנו איתו זה עם attribute selector, רשמנו input, ואז type שווה text. בואו ניתן את העיצוב, יש לנו width, נניח 250 פיקסלים, ויש לנו background color, בואו נניח yellow. למי נתתי עכשיו את העיצוב הזה? נתתי אותו אך ורק לתיבת הטקסט, מפני שרק תיבת הטקסט מוגדרת כ-input type שווה טקסט. תיבת הסיסמה לא מוגדרת בצורה כזאת. בואו נסתכל איך דף ה-HTML נראה בדפדפן. נריץ אותו, ונראה שיש לי פה עיצוב רק לגבי תיבת הטקסט. אני רוצה את העיצוב הזה לתת גם לסיסמאות, לתיבות של סיסמה. בואו נחזור בחזרה. בדרך נרד פה שורה. ובמקום לשכפל את כל העיצוב הזה ולתת אותו גם לסיסמה, אנחנו יכולים לעשות משהו שנקרא grouping. Grouping זה בעצם קבוצה שמכילה עיצוב אחד, וזה מתבצע על ידי פסיק. כאשר כאן אני שוב פעם נותן את הסלקטור הרצוי, וזה יכול להיות כל אחד מהסלקטורים האחרים שקיימים. כרגע זה גם כן attribute selector. כלומר, input, type שווה password. בואו נבצע שמירה. נחזור לדפדפן, נרפרש, ושתיהם קיבלו את אותו רוחב ואת אותו צבע.
אז בעצם מה שעשינו עכשיו זה קטע שנקרא grouping. הדבר הבא שאנחנו הולכים לראות זה קומבינציות שונות בין סלקטורים שקיימים ב-HTML. אוקיי, בוא נניח שיש לי ב-HTML איזושהי פסקה. הפסקה הזאת, נניח שאני נותן לה איזשהו קלאס. אני עכשיו רוצה להגדיר שהטקסט הזה יהיה בצבע כחול, אבל רק עבור קלאסים שנקראים blue text, ששייכים לפסקאות לא קלאסים של blue text, ששייכים לרכיבים אחרים. איך אני עושה את זה? אז אני עובר לקובץ ה-CSS, ומה שאני מגדיר זה P, שזה הפסקה, נקודה blue text. ובואו ניתן לו עיצוב, color blue. עכשיו יש לזכור שנקודה בסלקטור מייצגת קלאס, ולכן נקודה blue text זה שם הקלאס. בגלל שזה נמצא מיד אחרי P, זה יהיה תקף רק לקלאסים שנקראים blue text, שנמצאות או ששייכות לפסקאות. בואו ניקח כאן עוד איזושהי פסקה. ניתן לה איזשהו טקסט אחר. ללא קלאס. נחזור לדפדפן. נרפרש. וכרגע אני רואה שיש לי blue text רק עבור הסלקטור המתאים. איזה עוד קומבינציות כאלה אפשר לבצע? בוא נניח שהייתי רוצה את אותו הדבר, אבל עבור פסקה בעלת ID מסוים, לא בעלת קלאס מסוים. אז בוא נניח שיש לי כאן ID שנקרא small paragraph. ב-CSS אני יכול לבצע בדיוק את אותו הדבר, אבל יש לי כאן P, ו-ID מתבצע על ידי סולמית. בוא נניח שהשם של ה-ID הזה נמצא כאן. יש לי פה ID שנקרא small paragraph, ואני שם אותו מיד אחרי הסולמית. ניתן לו עיצוב. נשמור ונסתכל על זה מבחינת הדפדפן. מה שעשיתי כרגע זה הגדרתי פסקה עם ID מסוים, ורק ID ששייך לפסקה בלבד, לפרגרף, קיבל את העיצוב הזה. בואו נסתכל עוד פעם איך נראה CSS. יש לי כאן עיצוב עבור פסקאות בעלות ID כזה. אם ה-ID הזה מופיע באיזשהו דף ולא שייך לפסקה, העיצוב הזה לא יינתן לו. אוקיי, עכשיו רק בואו נזכיר את ההבדל בין קלאס ובין ID. אם אני מסתכל על הקובץ HTML שלי, אני רואה שאני יכול לתת ID לאיזושהי תגית. ID זה בעצם מזהה ייחודי עבור התגית הזאת, והוא לא יכול לחזור על עצמו פעמיים באותו הדף. מבחינת החוקיות, אסור לתת באותו הדף פעמיים ID לתגית מסוימת. מפני שזה מזהה ייחודי חד ערכי עבור התגית בכל הדף. אז אם יש לי כבר איזושהי תגית שמכילה איזשהו ID, אני יכול ללכת ב-CSS ולתת עיצוב ספציפי עבור ה-ID הספציפי הזה. קלאס לעומת זאת, יכול לחזור על עצמו כמה פעמים שאתם רוצים,
בכל מיני תגיות אחרות. ולכן קלאס זה בעצם קטע עיצובי שאני יכול ללכת ולתת אותו לכל מיני תגיות. זה ההבדל בין ID לבין קלאס. דרך אגב, ID משמש לדברים אחרים שהם לא רק שייכים לעולם ה-CSS. גם ב-HTML יש אפשרות להשתמש ב-ID בשביל שתגית מסוימת תתייחס לתגית אחרת, וגם בפאט ג'אבסקריפט שאנחנו נראה בהמשך, יש אפשרות להתייחס ל-ID מסוים בשביל לתת לה איזשהו קטע קוד. בואו נראה מה יקרה אם אני אקח שתי תגיות ואני אתן להם את אותו ID. קודם כל, אם אני עושה copy-paste, אתם רואים שוויז'ואל סטודיו אוטומטית לא הרשתה לי להשאיר את ה-ID הזה, ונתנה לי פה ID אחר. מה יקרה אם אני אקח את ה-ID הראשון, ואני אשים אותו גם כאן. בואו נשמור. אם אני אמתין כמה שניות, אז אני אראה שוויז'ואל סטודיו פתאום תקלוט שיש לי פה פעמיים ID לאותה תגית, והיא תאיר לי על זה. אם אנחנו נמתין טיפה, אנחנו נראה שזה מה שוויז'ואל סטודיו קולטת. אם אני אסתכל בדפדפן על הדבר הזה, בואו נשמור ונלך לדפדפן, אז אני רואה שיש לי פעמיים פסקה, ששתיהם קיבלו את אותו עיצוב. זאת אומרת שמבחינת הדפדפן, הדפדפן כן הסכים להציג את זה, אפילו שאני עברתי פה על איזושהי חוקיות מסוימת. הנה, כבר אנחנו רואים שיש לי פה פס ירוק מתחת לשני ה-ID, והוא כותב לי פה הערה, another object on this page already uses ID small paragraph. למה ה-Visual Studio הציגה לי שגיאה, והדפדפן התעלם לי מזה? הסיבה היא כזאת, Visual Studio עובדת כמה שיותר צמוד לתקנים, ולפי התקן הבינלאומי ID קיים פעם אחת, אסור לשכפל אותו. דפדפן נבנה על ידי חברה פרטית, והיא מנסה לקלוע כמה שיותר ולהציג כמה שיותר תוכן. אז דפדפן במקרה הזה הוא סלחן וינסה להציג לי את זה. לפעמים יכול להיות שיהיה איזשהו דפדפן שבאמת לא יצליח להציג לי ותתבצע פה שגיאה. אוקיי, בואו נחזיר את זה. ונעבור לקומבינציה הבאה. מה קורה אם יש לי איזושהי פסקה שיש לה גם ID וגם קלאס, ואני רוצה לתת עיצוב רק לפסקאות כאלה, בעלות ה-ID הזה והקלאס הזה. אז גם כאן אני יכול לעשות את זה, זה יהיה די נדיר, אבל זה ניתן לביצוע. בואו נניח שיש לי איזושהי פסקה שמכילה Sometimes it is very useful. לפסקה הזאת יש ID שנקרא large paragraph, ובנוסף יש לה קלאס שנקראת red text. בקובץ ה-CSS אני יכול להגדיר עיצוב עבור פסקאות בעלות ID שנקרא large paragraph ובעלות קלאס שנקרא red text. בואו ניתן לו עיצוב. נשמור, נחזור לדפדפן, נרפרש, ונראה שהפסקה הזאת קיבלה את העיצוב. גם טקסט טיפה גדול וגם בצבע אדום. דבר הבא, האם אני יכול לתת איזשהו פרט עיצובי עבור פסקה שיש לה שני קלאסים? מה זה אומר? בוא נניח שקיימת לי איזושהי קלאס שמכילה צבע ואיזושהי קלאס שמכילה כיוון. ואני רוצה לתת את התשלובת הזאת לפסקה מסוימת. איך אני עושה את זה? נניח שיש לי פה פסקה שמגדירה עיצובים משפיעים גם על עברית. אז קודם כל יש לי אפשרות לתת